לקחתי פרנס בדק. אין. כן, כן. תראה, אם זה קביל על שני הקבוצות, אם זה קביל, שלנו עלתה לפני 10 דקות. אם זה קביל או מה פתאום? 20 ומה שעכשיו? עכשיו 5, אבל לא הוספת ב-12:50. אם זה קביל על שתי הקבוצות אתה יכול. ברור שאם זה קביל זה... כל עדיין קוקלים בזה, הכל יותר. נראה לי קרה. Опасный. עידו, תנועות! עידו! תנועות! תזוז! רגע. יש לי.